שיא הקיץ בחיית, כמה צמחים אתם מכירים שפורחים ככה בלי הרבה שמש ברמה של 20 דקות ביום? פטוניה מפלית, תראו איזה צבע, ואני בכלל לא איש של צהוב, אין דברים כאלה. עכשיו כל הקטע הזה שאומרים שהיא מפונקת, תכלס זה נכון, החמודה הזאת היא מקבלת השקיה ממני לפי מצב הלחות בקרקע, זה אומר פעם ביום, פעם ביומיים, לא כמות גדולה בכלל. היא מקבלת דישון אחת לשלושה שבועות של שאריות של ירקות, ותראו איזה דבר זה. אז אם חשבתם שאין פורחים יפים בשיא הקיץ, שימו לב לפטוניה המפלית הזאת שכבר שתולה פה שלושה חודשים ולא מפסיקה לפרוח, וכל הזמן גדלה. יש אותה בהמון צבעים, בהמון סוגים, בהמון צבעים, בהמון גדלים, בשילובים של צבעים, כל כך יפה וחגיגה. והנה פה מאחוריי כמובן העגבניה שהגיעה לגובה של 3 מטרים, תקשיבו, זה חגיגה. פה לידה אגב, לא פחות יפה, אני נכנס פה בין הדיכונדרה והפטוניה, יש לי פה ג'ונגל אורבני מטורף, יש לי את הפטוניה העונתית. אני מזמין אליי כל כך הרבה מעופפים, חגיגה פה. אני אומר לכם, יש לי, אני מפרה פה את כל השכונה לדעתי, חגיגה של צבע, חגיגה של ירקות, חגיגה של צבעים, פשוט כיף. פטוניות מבחינתי זה הדבר לקיץ, בין אם זו המפלית שאנחנו רואים שם עם הצהובה והעונתית הזאת שאנחנו רואים פה בשלל צבעים, פשוט חגיגה. וכמובן הדיכונדרה הכסופה שיורדת לי על הראש מלמעלה, חגיגה.